יעקב ברדוגו, בוקר טוב. בוקר אור לכם. מה שלומך? הפתעתי אותך. שאלה כמו לכולם, אתה יודע, זו השאלה הכי מעניינת ברמה, היום. כן, אתה יודע, אנחנו ברמה הלאומית. ברמה הלאומית אנחנו, זה מה שחשוב כרגע, ברמה הלאומית אנחנו... מה אנחנו ברמה הלאומית? אנחנו צריכים להסתכל קדימה, איך לייצר פה, אם ברמה הלאומית נייצר פה מציאות הרבה יותר טובה, אני חושב שברמה האישית אנחנו נפרח יותר, כי הרמה האישית היא מעניינת, היא חשובה, הבריאות, הילדים, המשפחות, אבל כרגע הרמה הלאומית היא הדבר החשוב, צריך לחזק את העם, צריך לחזק את הצבא, צריך לפעול כדי לייצר את המציאות חזרה, אנחנו נמצאים בימים... ואז יוצאת התמונה... יוצא הווידאו הזה של הקורילה, האמריקאי קורילה, עם גלנט והרצי הלוי, וזה לא מעודד אף אחד. אני ראיתי כל כך הרבה אנשים שאלו את התמונה הזאת של הרצי הלוי. ראית את התמונה, אני מתאר לעצמי. כן, ראיתי גם את מה שכתבת, ראיתי את הפוסט שלך. אני אבל סומך על חיילי צהל ועל אזרחי ישראל, והם מוכיחים פעם אחר פעם שאנחנו יותר חזקים מה שנקרא מהדרג הזה שכרגע הצבאי, ויש לו הרבה זכויות לדרג הצבאי. גם להרצי הלוי יש מלא זכויות, לא לוקחים ממנו את הזכויות שלו. אין לנו צבא, אין לנו צבא אחר, וכרגע גם אין לנו רמטכ"ל אחר, ואנחנו עם זה צריכים לנצח כרגע את שאנחנו בשבע זירות, אבל שתי זירות מאוד מאוד מהותיות. ו אמרת קורילה, אמרת הכל, אז קורילה בא לפה. איזה קורילה, איזה גורילה, הבן אדם. בא לשרת את ההגנה על ישראל ואת האינטרסים האמריקאים באזור, והכוונה היא צריכה להיות שגם לקורילה צריך להגיד באיזשהו מקום דון, צריך להפריד בין הזירות, בין הזירה האיראנית לבין הזירה הלבנונית. בזירה האיראנית צריך להתחשב הבנות של ארצות הברית, כמובן עד גבול ההגנה על ישראל, עד גבול היכולת שלנו להכיל, ובעניין הלבנוני אני שומע יותר ויותר קולות שהיום מציפים את כלי התקשורת, מערכת הביטחון חושבת ככה, מערכת הביטחון חושבת אחרת, ואני שואל את עצמי, מי אלה במערכת הביטחון שחושבים שאפשר כרגע לא לייצר מציאות אחרת, או במערכת המדינית, אתה יודע מה, שלא נחסל את זה, אבל היום הציטוטים באים ממערכת הביטחון, שחושבים שלא צריך את מה שנקרא חלון ההזדמנות הזה, להשיב את התושבים הביתה, להשיב את ההרתעה לישראל בצפון, לפרק את המנגנוני ההרס, ששינו את המציאות בשמונה באוקטובר בצפון. דרך אגב, זה הדבר... בעיניי הזדמנות פז אדירה לייצר מציאות אחרת. אז מה עוצר את זה, ברדוגו? איפה זה נעצר? זה לא מה, זה מי? חשבתי שהקשבתם לי, אתה יודע, קורילה, מערכת הביטחון. אז לא סתם קורילה פה. פתאום זה לא רק הגנה. שמע, אבל אני אגיד לך, אנחנו צריכים את לצערנו אפשר להגיד, אנחנו צריכים את ההגנה של האמריקאים בים נגד הטילים האיראנים, אין לנו ברירה, לבד לא נצליח להדוף את כל הטילים האלה. אם המחיר הוא בעצם לוותר על ריבונותה של ישראל, זה גם שאלה, צריך לדון בה, אבל הדבר, אם אנחנו ותרים על הריבונות של ישראל, תראה, האמריקאים מגינים על עוזרים בהגנה על ישראל יחד עם שאר מדינות, בוא נגיד, אנחנו צריכים להגיד תודה, ומעולם לא, אתה יודע, לא נזלזל בדבר הזה, חלילה, משהו הגדול, אבל משהו אנחנו צריכים גם להבין שלאמריקאים יש גם אינטרסים נוספים באזור, זאת אומרת, זה לא רק הגנה על ישראל, זה הגנה על המצרים. אמריקאים פה לא מאהבת ישראל, כי יש להם את האינטרסים שלהם. אז עכשיו, האם קורילה צריך לשנות ליואב גלנט את המחשבה למה שצריך לעשות בצפון? הרי יואב גלנט והרצי הלוי אמרו שהם ב-11 לאוקטובר מנעו מהם את היכולת לפרק את חיזבאללה, על זה בכל התדרוכים הם אומרים את זה, זאת אומרת, וקבלת ההחלטה לפנות את הצפון הייתה החלטה מתוך אותה, בדיוק אותה מסגרת של רצון לתקוף ב-11 לאוקטובר את חיזבאללה, דבר שבדיעבד התברר כיכל להיות הרי אסון, על פי אותם אנשים במערכת הביטחון. הפינוי של הצפון הוא פינוי של אותה
תולדה של אותה החלטה שאמרה, שאמרו, יש לנו שני אויבים, חיזבאללה וחמאס, בוא נקה באויב היותר חזק, חיזבאללה, ואז נתפנה לחמאס. אז הפינוי של הצפון היה רק חצי מהלך בעצם, נתקענו אחרי חצי מהלך, לא השלמנו את המהלך, בשביל זה זה ככה. לא חצי מהלך, זה כאילו השאיר אותנו עם כל הרוע וכל הדברים של הסיכון שלקחנו על עצמנו בלי... בלי היכולת האחרת, אז אתה יודע, בדיעבד הרי עם כל אחד שאתה מדבר, ההחלטה לפנות את יישובי הצפון היא, אתה יודע, אבל זה מלחמה, אתה מקבל החלטות, אתה לא אומר במקום, אבל זה מההחלטות, בוא נגיד, שבדיעבד היה אפשר, אם היה חוזרים אחורה, אני בטוח כמעט במאת האחוזים, שלולי השיקול של צהל, של גלנט, באותה תקופה לתקוף את... לבנון, לא היו מפנים את, את, לא, לא היו מפנים את תושבי הצפון. מה התוכנית אבל? אם לא מלחמה, אם לא, לא יודע מה, מכה בסדרי גודל אחרים, מה התוכנית? איך התושבים אומרים לחזור? איזה הסדרה? אבל זה לא קורה, זה לא קורה. תראה, האמריקאים רוצים כרגע לעבור את מערכת הבחירות שלהם, ולכן הם רוצים, אתה קורא היום, תראה, פשוט, זה הרי הרי פשוט, הציבור פשוט צריך לקרוא. הוא צריך לקרוא ולשמוע. כשהוא שומע בגלי צהל את מי שמדברר את גלי צהל, זה כבר היום שופר של מערכת הביטחון על מלא, שהוא שומע שם את השפרור של מה נותנים לכתב הצבאי להגיד, אז אתה מבין שאומרים תגובה כזאת, תגובה אחרת. אתה רואה את הכותרת של ידיעות אחרונות, אתה מבין שמישהו כתב את הכתבה, זה אפילו לא פרשנות. כן. אם אתה תעשה ככה, תעשה ככה. זאת אומרת, מישהו מכין אותנו, או רוצה להכין אותנו למה? לאיזה מסגרת, כאילו, בואו נכיל, חברים, בואו נכיל, הם יזרקו על איזה בסיס צבאי, כן. אז אנחנו נגיד... האמריקאים מנסים להנדס את שני הצדדים, להגיד לאיראנים בתוך איזה קווים הם יכולים לעשות את מה שמכונה התגובה שלהם, את מה אנחנו, בתוך איזה קווים תהיה התגובה שלנו. בלי פגיעה באזרחים. זה ברגע שהם לא יפגעו באזרחים, אנחנו נכיל את זה. זה בדיוק מה שהאמריקאים אומרים. בלי פגיעה באזרחים. לא הבנתי, ה-70,000 האזרחים הישראלים המפונים מבתיהם, זה לא נחשב פגיעה. אזרחים יהודים שנפטרו, ה-12 ילדים, זה כל הדברים האלה, הם מה? באיזשהו משחק. תראה, אני לא יכול לעמוד, אני לא יודע מה, כמות הזו וכמות כזו אחרת של חימוש והכל, אני יודע שבמשך שנים רבות אמרו לנו, בוא נשאיר רגע אחד את עזה, שצהל ערוך 25 שנה למלחמה בלבנון. זה, כן. זה, אם אתה רוצה לנתח מה צהל התכונן במשך כל ה-20 שנה האחרונות, על לבנון. פי גנץ, על פי אייזנקוט, רק לבנון, לבנון, לבנון. בזה ראו את האיום, כמובן את עניין האטום, האיראני, אבל האיראני מבחינת חומת האש שאמורה הייתה לסכן את ישראל, זה לבנון. ובכן השקיעו מיליארדים במטוסים ואמרו שזאת היא ההגנה, מה שמתברר שכנראה לא בדיוק היה צריך להוריד מטוס אחד או שניים ולייצר הגנה מהטילים המטומטמים האלה, הכתבאמים, שיכולת באיזשהו מקום לעשות להם איזשהו פתרון. זה אחד הפספוסים, אתה יודע מה, זה עוד מחדל ענק שלנו, שכבר היה ברור שהכתבאמים והרחפנים זה הנשק של, זה הדור הבא, ואנחנו לא התכוננו לזה, כמו טמבלים, נתפסנו בלי שום יכולת. F-35, F-35, F-15, זה כל מה שכל הכיף. אפילו ראינו בעיניים את מלחמת אוקראינה רוסיה. כן, ראינו את זה. שבא כתבאמים ולא התכוננו, תראה, כי הייתה תפיסת הביטחון שהוא נגע פה, וצריך להגיד ביושר, יש הרבה טענות כלפי המערכת המדינית, וצריך לטעון אותם, אבל תפיסת הביטחון במשך ה-20 שנה האחרונות של ישראל, הוא הוכתבה על ידי המטכ"ל, על ידי ארבעת הרמטכ"לים, מי בני גנץ, גדי אייזנקוט, כוכבי, דני דין הנעלם, והרצי הלוי, תפיסת הביטחון הזאת, שכולם דרך אגב, זה נסע בראש אמן, זה נסע, כל אחד מהם שיחק בתפקיד בפוזיציה, תפיסת הביטחון שלהם אמרה, חיל האוויר הוא המגן וחיל האוויר הוא התוקף, ולכן אנחנו נגיד לא משקיעים כסף במלחמה בכתבאמים, ולכן אנחנו לא מוצאים את הפתרונות, למרות שפתרונות הלייזר היו באוויר, ולא נתנו להם קידום כזה או קידום אחר, בסופו של יום, אם צהל ערוך לעשות את המלחמה בלבנון, במשך 20 שנה,
אז אני לא רוצה מלחמה, אסור מלחמה, אסור שיפול אדם אחד או חייל אחד או ייפגע מישהו. ברור. אבל יש רגעים מסוימים שנופלים אנשים, נהרגים חיילים, נהרגים אזרחים, מישהו צריך לעשות את זה ומישהו צריך... או שהמלחמה תהיה עכשיו, או שהיא תהיה עוד שנה או שנתיים או שלוש, היא בלתי נמנעת, ורוב הסיכויים שאם היא תידחה בשנתיים או בשלוש, האויבים שלנו ינצלו את הזמן להתכונן אליה יותר טוב מאיתנו. זה מה שהם עושים. קראתי שמערכת הביטחון אומרת שאין לנו כרגע לגיטימציה עולמית לעשות את המלחמה הזו, ואני טועה ביני לבין עצמי מתי תהיה הלגיטימציה. ורק צריך רק להזכיר דבר אחד, ארז ושי, כל האירועים כאן קורים בגלל שישראל החזירה לעצמה את ההרתעה, כבשה את פילדלפי, יצרה מציאות של דף מחוסל ודי פירקה את החמאס. לא בטוח שהחזירה את ההרתעה, היא מתחילה לשקם, אבל זה אי אפשר לסמוך פה על הרתעה, צריך לדבר פה על הכרעה. אמרתי שזה הכל בא משם. ותשמע, ותראה אפילו מה קרה שסנואר כרגע הופך להיות מנהיג החלק המדיני. אתה חושב מה קורה פה שהוא רוצה להיות? יכול להיות שהוא מכין לעצמו את ההגליה החוצה? אני חושב שאף אחד אחר כרגע לא רוצה לקחת את התפקיד, כי כל מי שיקח את התפקיד יודע שזה הסוף שלו בעצם, ישראל תחסל אותו. לא, לא, אני לא חושב, אני לא חושב שזה היה השיקול. תתפלא שרבים מוכנים לקחת את התפקיד הזה בחמאס, אבל הלקיחה הזו, זה הרי לקיחה בכוח של התפקיד של סנואר, יכולה ללמד אחת משתיים. או שאנחנו נמצאים באירוע שיסלים את המלחמה כי הבן אדם רוצה למות, או שתן לזה אחוז אחד. יכול להיות שהוא רוצה לברוח, ואז הוא יבוא עם חליפה ועניבה בקטר, ויקבל את זה. אבל זה לא יעזור לו, אבל זה לא יעזור לו. הוא יחוסל כמו שאני יחוסל. האיש הזה לא יכול להיות דקה אחת חי תחת שום הסכם. שום הסכם. הוא לא יכול לנשום יותר את האוויר. זה אסור שזה יקרה. טוב. ולישראל יש את החלון הזדמנות הכי גדול להשיב את התושבים בצפון. וחבל שמערכת הביטחון מעבירה מסרים כאלה. הייתי מציע לאלה שמדברים עם הכתבים של גלי צהל ושל ידיעות אחרונות, המדבררים הראשיים, ואתמול היה תדרוך כתבים מרכזי של מערכת הביטחון, ישבו שם, ולצערי כמות הדברים ששמעתי מתוך התדרוך הזה שנסע לכתבים הצבאיים הוריד את הדם מהפנים שלי. הוריד את הדם מהפנים שלי, אותו מתדרך שתדרך אתמול את הכתבים הצבאיים, איך אומרים? לא אומרים. לא אומרים. צריך להקשיב בשקט. אז בזה נסיים. אני עוד מחכה לפגוש אותך ולראות קצת אינפורמציה מהקבוצה ההיא של ה-250 שדיברנו עליה. בחירי... לא לראות, אני אספר לך. לא, אספר לי, ברור. טוב, יעקב ברדוגו, תודה רבה. יום טוב, תודה. להתראות.